אהלן, אני איתי, ובסרטון הזה אני רוצה שננסה לבחון איזושהי קביעה, איזושהי הנחת יסוד, שבשביל לצלם פורטרט אנחנו צריכים עדשה עם צמצם מאוד מאוד פתוח, ולצלם רק בצמצם הכי פתוח שיש. עכשיו, הרבה צלמים בתחילת דרכם, אבל לא רק, ממש בוחרים את העדשה שלהם לצילום פורטרטים לפי המפתח צמצם, ומצלמים בצמצם הכי פתוח שיש. חשוב לזכור שצמצם בראש ובראשונה מיועד בשביל להכניס אור למצלמה, לחיישן, כדי שנוכל לקבל תמונות חדות ולא מ במיוחד בתנאי תאורה קשים. עכשיו נכון, והצמצם גם השפע, השפעה על עומק השדה, על הטשטול שאתם רואים כרגע מאחוריי, אני מסריט פה עם צמצם פתוח יחסית, אבל זה לא בהכרח, לא בהכרח הדבר הנכון לעשות כשמצלמים פורטרט. הרי אנחנו רוצים חדות על כל הפנים של המצולם, החל מהעין ואולי אפילו עד האוזן, גם שאף יהיה בפוקוס, ואנחנו נבחן את הדבר הזה, אנחנו נצלם פורטרט כאן. אני משתמש פה בעדשת סוני, 85 מילימטר, עם מפתח צמצם של 1.8. אנחנו נצלם ב-1.8, ולאט לאט אני אסגור צמצמים, ונראה איך זה משפיע על החדות של המצולם שלנו, וכן, כדי שלא יגידו שאני לא משקיע ברקע מטושטש, גם נראה איך זה משפיע על הרקע שמאחורי המצולם. אז איך זה נראה ומה קורה? בואו נראה מיד. אז מה שאני אעשה, אני הולך לצלם את איתמר פה, שבא לעזור לי. Uh, אני אשתמש בעדשה 85 מפתח צמצם 1.8, אני אתחיל לעבוד בצמצם הכי פתוח, ואנחנו נסגור צמצמים לאט לאט, ונראה איך זה משפיע על הפורטרט. עכשיו כדי שלא יגידו שהרקע לא מטושטש, אנחנו גם נראה מה קורה לרקע, ואיך זה uh, מושפע מסגירת הצמצם. אז בואו נראה. איתמר, אתה מוכן? Okay. אז אני אתחיל, ואנחנו עושים את הפרם הראשון, אני עושה עם צמצם 1.8. ועכשיו אני אסגור את הצמצם ל-2.8, גם אה, צמצם פופולרי בהרבה עדשות לפורטרטים. ועכשיו אני אסגור את צמצם 4, שהוא גם כן צמצם די נפוץ, בעדשות כמו למשל 24-70, או 24-120 של ניקון למשל. אני עכשיו אעבור את צמצם 5.6, זה צמצם שמאוד פופולרי ומאוד נפוץ, בעדשות קיט, של הרבה חבר'ה שמתחילים אצלם. ואני אסגור ל-8, צמצם שהוא יחסית סגור. ואני אצלם בצמצם 11, שהוא צמצם מאוד סגור, וחלק יגידו שמה, אתה מצלם נוף, מה זה הבחירה הזאת בצמצם כזה סגור? אוקיי, okay, וזה נראה טוב. בואו נבחן ונראה מה יצא לנו. אוקיי, okay, אז אנחנו יכולים להסתכל פה על התמונות שצילמנו. ואם נסתכל, זו תמונה שצולמה בצמצם הכי פתוח, ב-1.8. אם אנחנו מתקרבים, אפשר לראות שיש פה פוקוס על העין, העין פה שבצד ימין. ובגלל עומק השדה הרדוד, העין השמאלית פה לא בפוקוס. גם האוזניים כמובן, וחלק מהלחיים עצמם, אפילו האף עצמו, זה בדרך כלל דברים שאנחנו פחות נרצה לראות, מאחר וזה פחות מחמיא למצולם. בצמצם 2.8, אנחנו נוכל להסתכל, בואו נתקרב רגע. נוכל לראות שכרגע שתי העיניים בפוקוס, גם דאגנו אה, שהמצולם יישיר את המבט אליי. האף עדיין לא בפוקוס, ואם תסתכלו, אפילו השפה העליונה, שיותר בולטת, יותר לכיוון שלי, היא בעצמה לא בפוקוס, הרקע מאחורה ממש כזה קרמי כזה ומטושטש. אנחנו מסתכלים על צמצם 4, צמצם 4 דווקא לא רע, אפשר לראות שהשפתיים חזרו לחדות, האף נכנס לחדות כזו או אחרת, כנ"ל שתי העיניים, האוזניים עדיין מטושטשות שמה, ובעצם אם אנחנו נתקרב טיפה יותר, אפשר לראות שסך הכל החדות פה הרבה יותר מוצלחת, וזה נראה יחסית אה, לא רע בכלל. נתקדם לצמצם 5.6 כמו שאתם רואים פה כרגע ובעצם אם אנחנו מסתכלים כרגע התמונה מאוד מאוד מוצלחת, פוקוס על העיניים, פוקוס על האף, השפתיים, גם על המסגרת של הפנים, בעצם אנחנו מקבלים פה את החדות המקסימלית כמעט על הפנים של המצולם שלנו. האמת שאני לדעתי נשאר בצמצם הזה בשביל להמשיך ולצלם מתקדמת צמצם 8, אפשר עוד שהרקע קצת נראה כזה כמו פאצ'ים, כמו כתמים כתמים כאלו, ופחות קרה מכמו מקודם, אבל החדות שלנו כרגע היא די מלאה. וצמצם 11, רק בשביל הבחינה, רק בשביל להראות את זה, וצמצם 11 המצומם שלנו חד, ועדיין, אם תשימו לב, הרקע מטושטש, אז גם כל מי שאוהב רקעים מטושטשים. לא קרה כלום אם אתם משתמשים באורך מוקד כזה של 85 מילימטר בצמצם 11, אפשר לראות שגם הכתף וגם הכובע מאחור הם בחדות. המצולם מופרד יפה מאוד מהרקע, וזה למעשה ההבדל בין לצלם בצמצם 1.8 לשאר דרך שאר הצמצמים שראינו, בעצם לקבל חדות מלאה למצולם שלי, ועדיין להפריד אותו מהרקע. ולקבל רקע מטושטש. אז זהו, עד כאן הבחינה שאני עשיתי לצילום פורטרט במגוון של צמצמים, החל מהפתוח ביותר ועד לצמצמים קצת פחות פתוחים. מה דעתכם? איך אתם מציינים את הפורטרטים שלכם? אתם מוזמנים לשתף אותי בתגובות. אנחנו נתראה בסרטונים הבאים.